האמא ואבא. אז בזמן האחרון אתה יובל, ואת אמא. בעצם כשאני חושבת על זה, זה גם את. כל הזמן אומרים לי, למה אני לא מזמינה אף אחד הביתה? או למה אין לי חברים? אז בואו נראה ביחד, למה אני לא מזמינה אף אחד לבית משוגעים הזה. כן, זה מה שאני לעשות, מה אני עושה? נו מה? אז זהו, שאיב את האוכל ככה, ומה אני יכולה לעשות? אי אוהב את האוכל חריף, תתרגל לאכול חריף. כמה פעמים אני אגיד לך את דעת שטובים? כמה פעמים עד שתעשי מה שאני מבקש ממך. יובל כפרה, אני לא השף הפרטי שלך. לא טוב לך? תכין אתה את האוכל שלך בעצמך. זה לא כאילו שאין לך זמן, וככה אתה לא עושה כלום בבית. מה, אנחנו ילדים? את יודעת שאני לא אוהב חריף, בכל זאת חריף באוכל. עושה בכוונה. אי אפשר לאכול את זה, זה חריף ברמות. עושה בכוונה כאילו. אני לא משרת את שלך יובל. אני עושה את מה שאני יודעת להכין, פשוט מאוד. או מאוד אוהבת את האוכל שלי, ויותר אוהבת אותי כשהוא חריף. הגיע הזמן שתלמדי לבשל יותר משני מאכלים. מה אתה אומר? אם כל כך רע לך שני מאכלים שלי, אז תלמד אתה להכין אוכל, תכין לעצמך בעצמך. הוא חוזר מהעבודה כמו שף וחושב שאני צריכה לפתוח לך שולחן. נכון מאוד, אני חוזר מהעבודה, עייף ורעב. מה זה? אם איך תתחיל לעשות משהו בבית, חתיכת עצלן. איזה מתגבר אתה בכלל? אני היחידה שעושה פה משהו. ססה, מה עושה? כל היום רק יושבת וצורחת, זה מה שאת עושה. פעם בחיים שלך. מה את עושה? מי מנקה? מי מחפש? מי מחפש את הכביסה ומי שותף כלים? מה אתה? לא אני. אתה בכלל יודע איך להביא את המכונת כביסה אתה? אני יודע יותר טוב ממך. תדע לך שאתה אפס ושאתה פשוט מיותר פה. מיותר לגמרי. או שאתה במיטה, או שאתה בספה, או שאתה בעבודה, ובין לבין אתה מתלונן שהאוכל חריף לך. תאמין לי. דקלה, תורידי את הטונים שלך, תורידי את הטונים שלך מהר. כל יום אני הולך לעבודה, אני לא את. מה, כל כך חשבת שאת הבית שלך, וגם ככה את לא מתפקדת. מה ביקשתי כולה? מה, אוכל? לא, אתה ממש מתפקד, נכון? הייתה שאתה הולך לעבודה. עבודה? את זוכרת בכלל מה זה עבודה? את עמדת שנייה מאז שילדה מטורללת כך נולדה? כל היום שאת בחדר שלה, מדברת לעצמה. אף אחד לא בא לפה, מה, אין לה חברים? תאמיני לי, את והיא חייבת טיפול זוגי דחוף. תקשיבי, חתיכת אפס, מי אתה שתדבר על הילדה שלי ככה, אה? סתמי. זה מה שאת פסיכית, את פסיכית, ואת חייבת ללכת לטיפול זוגי מהילדה שלך לאיזה בית משוגעים או משהו. אתה שתקתי פה, טיפול בית זונה, חיים, תעוף ממני. דקלה! איך בכדורים שלך היום? דקלה! תעזוב אותי, אל תיגע בי. תעזוב אותי. תפסיקי לצלם עכשיו, נו, את לא יודעת מה קורה פה באמת, תעיפי את זה. לא. אתם צריכים לראות את זה. תפסיקי לצלם עכשיו, תעיפי את זה. תפסיקי לצלם אותי, אתה משוגעת! את לא מה שאמא שלך משתגעת פה! תעזוב אותה, אל תיגע בה, תעזוב אותה. עופי לחדר שלך, עופי! אל תראה לי את הדלת. מה את עושה? מה את עושה? תורה שמשתגעת פה! אתה כשתיקח את הכדורים שלה הבוקר? אתה רק לזה? היא בהתקף! איפה הפלאפון שלך? צריכים להתקשר אני לא זוכרת, אני רק רציתי שאתם תראו למה אף אחד לא בא לבית הזה. אני לא זוכרת את התרופות, אני מצטערת, אני לא זכרתי.
יש חריף הפעם. עוד פעם הצלמה שאתה פועל. מה עם כדורים שלך? איפה מכבים את הדבר הזה?